ריקי קלמי בנתיבות, כתבתנו, בוקר טוב. שלום עטילה, כן, אז נתיבות היום בבוקר לא ברור עדיין, עיר אדומה, עיר כתומה, לפי משרד הבריאות ראינו באתר שהעיר מוגדרת כתומה, אבל לפי תוכנית הרמזור יכול להיות שהיא בכלל מוגדרת אדומה, וכאן מאוד מאוד חוששים מפני הסגר הללי, שאולי הם יהיו בין היישובים, שמעתי את פרופסור איתמר גרוטו שאומר 30 יישובים, אז הם מקווים שהם אלו שירדו מהרשימה, ועכשיו נמצא איתנו ירון סמימי, חבר מועצת העיר. ירון, כמה באמת חולים? בוא תיתן לנו את הנתונים, כמה בנתיבות. נכון לאתמול אנחנו עומדים על 208 תושבים שחולים בקורונה ונמצאים כאן בנתיבות. עוד 56 תושבים גם חולים ונמצאים מחוץ לעיר במלוניות. אתה מבין למה אתם עלולים להיות עיר אדומה? אולי בגלל הטבלאות אקסל אנחנו בגדול כרגע מוגדרים כאדומים. זאת אומרת, נעשה חיבור בין ה... 208 חולים שנמצאים, פלוס החבר'ה שנמצאים במלוניות, ויחד באמת לפי החישוב ולפי אותה נוסחה של משרד הבריאות, אנחנו נמצאים כעיר אדומה. אני מקווה שאותו שימוע ואותו שיח עם משרד הבריאות יעביר למעשה שאנחנו עיר כתומה, כמו שמופיע באתר של משרד הבריאות בפועל. מה אומרים כאן התושבים? יש חשש? התושבים מאוד מבולבלים, כמו באמת הרבה רשויות נוספות בארץ שנמצאות יחד איתנו באותה סירה. הרבה בלבול ואי סדר גם לילדים עצמם שחזרו רק לפני פחות משבוע למערכת הלימודים. לא יודעים אם יצליחו לחזור בפועל לעבודה, אם הם יצטרכו לשמור על הילדים, יצטרכו לדאוג לבייביסיטר בפועל, מה להודיע, איך להודיע. והכי גרוע אפילו שהיום בבוקר עוד התחלתי להבין שאותם הורים שיאלצו להישאר בבית עם הילדים שלהם, האם הם יוכלו לדווח בכלל מבחינת כי לכאורה אין סגר של ביום, הם יכולים להגיע לעבודה, מצד שני הם צריכים לשמור על הילדים. השאלה אם הם יקבלו באמת חופשת מחלה, או איך זה יוגדר בדיוק, כי זה עלול לפגוע באמת בצורה מאוד משמעותית כאן בתושבים. אתם מתכוונים, אגב, לקיים את הסגר הזה? זאת אומרת, יש רעשים ברחוב שאומרים בעצם אנחנו לא נקיים את הסגר? לא, חס ושלום. בניגוד להרבה קולות ממקומות אחרים, פה בנתיבות, כל התושבים, אם וכאשר לבסוף אנחנו נתבשר שבאמת הסגר הזה יוטל ומערכת החינוך תושבת, אז ודאי שכולם, לפחות רוב המכריע של התושבים, באמת יקשיב לאותם הנחיות, ולצערנו עם כל הבליית רוק שאנחנו נצטרך לעשות, אבל ודאי שכולם יהיו אותו לקחת את אותם... אני שואלת אותך עכשיו בתור אבא לארבעה ילדים ואחת קטנה שרק עכשיו נכנסה פעם ראשונה לגן, מה אתה הולך להגיד לה אם הולך להיות באמת סגר ולא הולך, לא, היא לא הולכת ללכת, היא לא תלך לגן? באמת מורכב, באמת ההתרגשות צי שהייתה לה ועדיין היא מתחילה לאט לאט להתאקלם לאותו גן, יהיה מורכב מאוד, את זה אני אשאיר דווקא לאימא שתעשה את זה איתה בחוכמה, בעדינות, ונשתדל כמה שיותר שזה לא יפגע ברגשית. תודה רבה, ירון. תודה רבה. כן, אז התחושות של ירון זה התחושות שכאן באמת בנתיבות, מאוד, באמת בלבול, אי-ודאות, לא יודעים מה הולך להיות, ומחכים באמת לשמוע מי יהיה ברשימה הזו, ברשימה האדומה המפורסמת, שעדיין אנחנו לא יודעים מי יהיה בערים האלו. ריקי קלמי, תודה רבה לך על הדיווח הזה מנתיבות. תודה רבה.